שלום לכולם, כאן ירמיהו משחק אגריו. ירמיהו, אז הם נוצאים בעברית. כן, אני משחק באגריו אמא וקוראים לי ירמיהו. ירמיהו זהו שמי. מתחיל. טוב, אז לפי מה שירמיהו יודע שצריך לאכול עיגולים במשחק הזה. כפי שאתם רואים, ירמיהו משחק בגרסה של הטלפונס. ירמיהו יותר מדי סוואגר בשביל מחשב, אז הוא בטלפון. כפי שאתם רואים, ירמיהו יודע לתאמנים, אז לא אוכלים את ירמיהו. כפי שאתם רואים, את ירמיהו לא אוכלים. כפי שאתם רואים, ירמיהו מתחיל לגדול. עוד מעט ירמיהו מגיע ל100 נקודות. ירמיהו רואה מישהו גדול, הוא בורח, כי ירמיהו יודע לתמרן. ירמיה. זה התחיל בקטן. ירמיהו יודע לברוח. ירמיהו רואה מישהו קטן, כמעט אוכל אותו. ירמיהו נזהר מאנשים גדולים, כי זה ירמיהו. תראה, מבחינה היפותטית,